איך אנחנו בתור חברה מסתכלים על עיתונאי שמפרסם, שואלים, מדברים על ראש ממשלה, או על נשיא, או על איזושהי דמות ציבורית אחרת, קצין מאוד בכיר בצבא, מפרסמים כל מיני דברים אישיים שלו, מה אותו תפקיד של עיתונאות, איפה הגבול בין זכות הציבור לדעת לבין חדירה לפרטיות, האם לעיתונאי בכלל יש את הזכות לחדור לבן אדם לפרטיות, לחיים הפרטיים שלו, ואם אנחנו בכלל כציבור רוצים לדעת על אותם אנשים שאנחנו בוחרים, אותם נבחרי ציבור, אם הם בגדו, אם הם עשו, זה גם סוגיה שהעלינו אתמול, שדנו פרשת שבוע ובניאוף, האם אנחנו בכלל רוצים לדעת על זה, האם יש לנו מקום לחדור לאותם אנשים ולשמוע על זה? נגיד, אתה הולך להצביע, האם איך ששרה נתניהו, אשתו של המועמד לראש הממשלה לצורך העניין, לראשות הממשלה, איך היא מתנהגת עם המנקה שלה בבית? זה משהו שמשפיע? הציבור מעניין. זה איך שהיא מתנהלת. מה זה? סיפור טוב זה הבן שלו, ששואלים את השאלה האם זה נכון להתערב בזה שהוא יוצא עם מישהי לא יהודייה. שזה, שאם לדעתי נסתכל, הרוב יסכימו שזה לא משהו שמשפיע על ההחלטות שנוגעות לתפקיד שביבי קיבל. בניגוד לזה, שרה, או אשתו, לפי הדיווחים, יש לה המון מגע עם אנשים שהוא ממנה, יש לה השפעה לפעמים, לפי כל מיני טענות של אנשים על החלטות שהוא מקבל, ושם נוצרת הבעיה, כי בסוף אנחנו בוחרים במישהו אחד, ומישהו אחר אולי מקבל או משפיע על ההחלטות, וזה משהו שהוא, אנחנו זכותנו לגעת.